בוקר טוב. אני מציע שתהדקו חגורות. נתחיל לדבר. יש לנו שתי הרצאות ברצף. הרצאה אחת על קרדיאק MRI והרצאה השנייה על קרדיאק CT. משום מה, כל שנה הופכים את הזמנים. ההרצאה על קרדיאק MRI צריכה להיות שעה, לא על קרדיאק CT, והרצאה השנייה על אטליט הארט צריכה להיות 45 דקות. אחת הסיבות היא שב-MRI, בגלל הווריאביליות הגדולה בין המרכזים, אני נאלץ להתחיל את ההרצאה בחלקים טכניים, בעצם להסביר לחלק מכם מה אנחנו רואים ב-MRI, איך אנחנו עושים את זה, פחות או יותר איך תהליך הרכישה, אבל מהם התמונות שאנחנו עובדים איתם, ורק אחר כך לעבור לקליניקה. אז אנא, אלה שמכירים את החומר, bear with me, ואלה שלא, אז כמו שאמרתי, להדק חגורות. ב-MRI אנחנו, התמונות השונות שמתקבלות, אנחנו קוראים להם רצפים, זאת אומרת, הן מתקבלות על ידי רצפים, שהרצפים זה אלה מנוברות שאנחנו עושים בסורק על מנת לקבל את התמונות, ולקבל תמונות באיכות שונה, עם מרכיבים שונים. התמונות האלה הן לא דומות אחת לשנייה, זה לא כמו ב-CT או בצנתור, שהתמונות הן לרוב מאותה האיכות, הן תמונות שונות לחלוטין. אנחנו מחלקים אותן לתמונות שבהן הדם בחלל החדר הוא בהיר או לבן, קוראים להם bright blood או white blood, תמונות שבהם הדם הוא שחור זה black blood או dark blood, תמונות שאנחנו משתמשים בחומר, בגדוליניום, שהוא חומר פרומגנטי שמדגיש לנו את ההבדלים בין הרקמות, ואז אנחנו בודקים enhancement. Enhancement אפשר גם לבדוק ללא גדוליניום, אבל הרבה פעמים אנחנו עושים את זה, או לרוב אנחנו עושים את זה עם גדוליניום. תמונות של face contrast, שזה תמונות שבודקות לנו flow ו-tagging. בגדול, אלה הם הרצפים הבסיסיים. אחר כך אני אוסיף גם כמה מילים על רצפים אחרים. אז לגבי תמונות bright blood, אתם רואים שחלל החדר כאן הוא לבן, השריר הוא שחור או כהה יותר, אלה תמונות white blood, זו דוגמה, אני לא אכנס לשמות הספציפיים של החברות השונות, אבל זו דוגמה אחת. אני מקדם את זה. אלה דוגמאות לתמונות נוספות שבהן יש לנו white blood. יש לנו תמונה לדוגמה של העורקים הקורונריים בצד ימין שלכם ללא חומר ניגודי, ובאמצע זה תמונה עם חומר ניגודי, ובצד שמאל זה לדוגמה תמונת MRA, שאנחנו מזריקים את החומר ומסתכלים על כלי הדם הגדולים. אוקיי, white blood. אני מקדם את זה עם החיצים, page down. אוקיי, דוגמה נוספת לתמונות של MRA. אוקיי, אתם רואים כאן את האורטה, עם בחולים שלושה סוגים, עם שלושה חולים עם קוארק, כולם מזהים את זה? אוקיי, זו דוגמה נוספת. הסוג השני של התמונות, אלה תמונות black blood. בסוגריים, זה הז'רגון שאנחנו משתמשים לתמונות האלה, הן יכולות להיות תמונות שאנחנו קוראים להם haste או steer או t to star, לא משנה. הרעיון כאן אבל שהדם הוא שחור. רואים את ההבדל? הדם הוא שחור. האנטומיה אותה אנטומיה, אבל הדם הוא שחור, והשריר הפעם הוא בהיר יותר, הוא אפור. התמונות האלה אפשר לעשות, שוב, לעשות מנוברות שונות, מניפולציות שונות בסורק, ולקבל פעם אחת עם הפחתה של השומן, ופעם שנייה עם שומן בצורה מלאה. אתם רואים כאן, אתם רואים את השומן לבן, וכאן אתם רואים אותו מחוק. הדם השחור נשאר, אבל פעם אחת השומן הוא לבן, ופעם שנייה הוא מחוק. יש לזה משמעות, זה לא סתמי, אנחנו לא עושים את זה בשביל הכיף, אנחנו עושים את זה בשביל לאפיין את המרכיבים של הרקמה בצורה בולטת יותר. בתמונות האלה אתם רואים כאן שיש לנו קריאה מוגברת, אינטנסיטי מוגבר, בשריר שהוא מודלק. זה תמונות שאנחנו משתמשים בהן להראות אדימה בצקת, אוקיי? Enhancement, אמרתי זה הזרקה, אנחנו מזריקים חומר ניגודי, החומר הזה הוא פרומגנטי, זה חומר שלרוב, יש חומרים אחרים, נדירים יותר, אבל ב-99.999% מהמקרים זה גדוליניום, ולאחר שאנחנו מזריקים את החומר הזה אנחנו יכולים לסרוק מהר מאוד אחרי ההזרקה, לחכות קצת או לחכות הרבה. First pass, early ו-late, וגם אפשר לעשות MRA. אני אעבור על כל הדברים האלה יותר בפרוטרוט בהמשך, אבל רק בשביל שלראות, אתם רואים זה הזרקה, הזרקנו הזרקה מהירה, החומר מילא את הצד הימני, כאן יש גידול, ואחר כך מילא את הצד השמאלי. זה first pass.
זה early גדול in human enhancement, זו בדיקה שאנחנו לא עושים אותה בשביל האיכות של התמונות, אלא בשביל לחשב מה קורה, מה מהירות המילוי של החומר את הרקמה. נגיד כשיש לנו היפרמיה כמו במיוקרדיטיס, אז יש לנו זרימה מוגברת של דם לרקמה, ואנחנו מצפים שהקליטה של החומר ברקמה תהיה גבוהה יותר מאשר במצב שבו אין היפרמיה. אנחנו עושים את זה על ידי חישוב של הקריאות לפני ואחרי ההזרקה. אנחנו לא מחכים הרבה זמן, מחכים שניות ספורות, לא ממש עושים first pass, אבל מחכים שניות ספורות, ואז עושים את החישוב הזה. ממש מקבלים ערך מספרי, והערך המספרי הזה אמור לנבא אם יש או אין היפרמיה. אבל ה-Holy Grail של MRI זה בעצם ההדרה מאוחרת עם גדוליניום, ואני אסביר את זה כאן למי שלא מכיר, וזה אולי אחד הדברים הכי חשובים שאתם צריכים ללמוד בדימות היום. אז מה זו ההדרה מאוחרת? אני אעבור כדי שאתם תראו את זה. אתם לא שומעים? ככה שומעים? אני יודע. אוקיי, טוב, אני אשתדל בכל זאת, למרות שאני כן חשוב לי להיות... תראו, כשאנחנו מזריקים את הגדוליניון לתוך הדם, הוא שוטף את הרקמות, הוא שוטף אותם מהר מאוד, הוא נכנס לכל רקמה בגוף, אנחנו מזריקים אותו דרך הורידים, והוא מתפשט בכל הרקמות, במוח, בעיניים, בשרירים, בכליות, בכבד וגם בלב. גדוליניום, כשהוא נכנס לרקמה בריאה, הוא נכנס אליה במהירות, אבל הוא גם יוצא ממנה במהירות. אתם רואים את זה כאן, בפס האדום. נכנס במהירות ויוצא במהירות. אם הרקמה היא חולה, הוא מתעכב בכניסה אליה, אבל הוא גם נכלה בה. הוא עובר entrapment. הוא נכלה ברקמה והוא יוצא ממנה לאט יותר. אתם רואים את זה כאן בקו הסגול. עכשיו בואו נדבר על שריר הלב. הזרקנו גדוליניום לדם. הוא שוטף את הרקמות, הוא נכנס מהר מאוד ללב. בחלקים הבריאים של הלב הוא ייכנס מהר ויעזור מהר. בחלקים החולים של הלב, אם יש חלקים חולים, הוא ייכנס לאט, ייחלה שם ויתקע לזמן ממושך ורק אז יעזור. כלומר, אם נסרוק מוקדם מאוד, אנחנו נראה קריאה של גדוליניום, שאנחנו רואים אותו כצבע לבן, בחלקים התקינים. אם נסרוק דקות ספורות, אבל לא מספיק מאוחר, נראה בשני האזורים, גם בבריא וגם בחולה, נראה גדוליניום בצורה שווה. אבל אם נחכה מספיק זמן, late, delayed enhancement, נגיד 10 דקות, 8 דקות, 12 דקות, תלוי בחומר שמזריקים, מה שיקרה לנו זה שברקמה התקינה, הנה, אתם רואים, לא יהיה לנו גדוליניום. זה הפס אדום, הגדולים כבר עזב אותה, אבל ברקמה החולה שלקח לגדולים עם זמן להיכנס אליה, הוא תקוע, אוקיי? הוא עדיין נשאר שם, ואנחנו כן נראה אותו, וזה כאן למטה, אנחנו רואים את זה כאן, רואים את זה? כן, רואים את זה, אנחנו רואים את זה כאן בלבן. זה הרעיון שעומד מאחורי delayed enhancement. בסדר? כולם מבינים. delayed enhancement זו בדיקה מאוד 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 חשובה, לא רק בקרדיולוגיה, אבל במיוחד בקרדיולוגיה, וזה, יש לנו, אנחנו, את יודעים, כולנו רוצים להיות פרופסורים, כולנו כותבים מאמרים, לא תמיד הם, זה מאמרים שמשנים את פני הרפואה, אבל זה מאמר כזה ששינה את פני הרפואה, זה מאמר שיצא בסירקוליישן ב-96, מאמר של הקבוצה של ריימונד קים, אתם לא נבחנים עליו, אבל בכל זאת. ריימונד קים, מה שהוא מראה כאן, הוא לקח כלבים ועשה בהם מודל של אוטם, ולפני שהוא המית אותם, הוא עשה להם בדיקת MRI עם delayed enhancement, ואחר כך הוא השווה את ה-MRI של עם ה-delayed enhancement לצלקת במקרו של הפתולוגיה, ותראו את הקורלציה המדהימה. למה הקורלציה כאן היא לא אחד לאחד? כי הלב הזה הוא לב מת, הוא כבר לב עם ריגור מורטיס, ולכן זה קצת מעוות את הצלקת. אבל אם היינו מצליחים איכשהו לדמות את הצלקת הזאת כשהלב הזה היה חי, הייתם רואים את זה כמעט לאחד לאחד. ואחד הדברים שאני אוהב להגיד זה ש-MRI זה כמעט בדיקה היסטופתולוגית, בהרבה מאוד מובנים, ואני אראה לכם את זה אחר כך בעוד כמה דוגמאות. זה דימות היסטופתולוגי כמעט, וצריך לזכור את זה. אז תראו את הקורלציה המדהימה הזאת. והדבר השני ש... עכשיו התבניות האלה שאנחנו רואים ב-delayed enhancement,
הן משתנות מתחלואה לתחלואה, כשאנחנו מחלקים אותן בגדול לשני סוגים חשובים. האחת זה תבנית איסכמית והשנייה זה תבנית לא איסכמית. התבנית האיסכמית היא תמיד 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 תהיה סאב אנדוקרדיאלית, שהרי טיבה של מחלת הלב האיסכמית שהיא מתחילה בסאב אנדוקרדיום, והתבנית הלא איסכמית יכולה להיות בעצם all over the place. היא יכולה להיות מיד-מיוקרדיאלית, היא יכולה להיות סאב-אפיקרדיאלית, היא יכולה להיות גם סאב-אנדוקרדיאלית. התבנית האיסכמית יש לה עוד תכונה, חוץ מזה שהיא תמיד סאב-אנדוקרדיאלית, היא גם תמיד תעקוב מהלך של עורק קורונרי. אוקיי? היא יכולה להיות על פי הטריטוריה של ה-LAD, על פי הטריטוריה של הסירק, אבל היא לא יכולה להיות בתצורה סתמית, בתצורה רנדומלית, כמו לדוגמה במחלות אחרות כמו מיוקרדיטיס, או כמו התצורה הגלובלית שאנחנו רואים של שקיעה של תבנית סאב אנדוקרדיאלית באמילואידוזיס. אוקיי? אז ההבדל בין תבנית סאב אנדוקרדיאלית באמילואידוזיס לתבנית סאב אנדוקרדיאלית של מחלת לב איסכמית, שבמחלת הלב האיסכמית היא עוקבת עורק קורונרי, בעוד שבאמילואידוזיס היא גלובלית. וגלובלי זה לא עוקב, לא עוקב מהלך של עורק קורונרי. הנושא הבא שלנו זה הנושא של face contrast. אנחנו יכולים לעשות מדידות של זרימות. שנייה אחת, מדידות של זרימות על פני העורק הקורונרי. לא רק העורקים הקורונריים, על פני העורקים בדרך כלל הגדולים, לא העורקים הקורונריים. ואתם רואים שאפשר לחשב מתוך הזרימות האלה גם את הגרדיאנטים בפלואו וכולי, ולעשות לדוגמה לחשב QPQS או כל מיני חישובים אחרים שאנחנו רוצים למדוד. סקן אחרון שאני אדבר עליו זה טאגינג. טאגינג זה בעצם סקן שאנחנו עושים אותו על מנת לחפש הידבקויות בפריקארד. סקנים מודרניים יותר וחדשים יותר זה 4D flow, יש לנו אפשרות לעשות תמונה ארבעה מימדית של הזרימות בלב ולחתוך את התמונה הזאת אחר כך בכל מישור שאנחנו רוצים ולחשב את הזרימות. זאת אומרת, כל החומר נמצא אצלנו אחר כך במערכת הממוחשבת ואנחנו לא צריכים לחתוך במקום מסוים ואז לראות את הזרימה, אלא ממש כל הדאטה הזה שהוא בעצם ארבעה מימדים נמצא ואנחנו יכולים לעבוד איתו. זה סקן חדש שאנחנו עובדים איתו. והסקן הבא שאני רוצה לדבר עליו זה מפינג. ה-MRI עובד על חישוב של רזוננס בזמן הרלקסציה של פרוטונים, ואני לא נכנס כאן לטכנולוגיה. הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים לדעת זה שיכולה להיות לנו רלקסציה בציר ה-T1, אוקיי? שזה בציר הרלקסציה שהיא T1 שהיא בציר ה-Z. אתם רואים עד שאנחנו נגיע לכאן. ויכולה להיות לנו רלקסציה שהיא בציר ה-XY, אוקיי? למרכז. ו-T1 מודד את הזמן הרלקסציה או מה שקורה ברלקסציה בציר ה-Z, ו-T2 מודד את מה שקורה בזמן הרלקסציה ב-XY. אוקיי? זה מה שאנחנו מודדים. יש לנו, ואנחנו, כל המניפולציות שאנחנו עושים זה בכדי לבדוק מה קורה בזמני הרלקסציה האלה. אחת השיטות שאנחנו עובדים ב-MRI זה אנחנו רוצים לראות את תכונות הרקמה בזמנים שונים ביחס להפעלה של האות וביחס לזמן הרלקסציה. וכאן אתם רואים דוגמה, ואני רק מבקש שתבינו את העיקרון. אנחנו רוכשים X תמונות, כאן במקרה הזה זה נדמה לי 11 תמונות, בזמנים, בטיימינג שונה, ובודקים את הקריאה של כל פיקסל בתמונה הזאת, מכניסים לתוך נוסחה ומייצרים מפה שהיא לא ממש מפה אמיתית. אין כזו תמונה, אבל היא בעצם מבטאת לכל פיקסל את זמן הרלקסציה שלו, במקרה הזה זה T1 relaxation. אוקיי? זה בעצם מה שאנחנו עושים. כן, MRI זה סופר מסובך. זה מסובך מאוד מאוד. כל דבר בעצם שעושים דורש הבנה מעמיקה של פיזיקה וטכנולוגיה וכולי. אבל מה שחשוב שתבינו זה את התצורה הזאת. תבינו שיש לנו כאן בעצם לא תמונה אמיתית, אלא מפה. מפה שכשאני נוגע בפיקסל בה, אני יודע מה תכונות הרקמה, מה תכונות ה-T1 של הרקמה באותו הפיקסל. זה בעצם מה שאני עושה. כן. למעשה. מה שאמרת, מה שהם מבינים זה שההבדלים ב-T1 ו-T2 פשוט מאוד בשני מישורים. נכון, זה שני מישורים. האם ה-MRI, בזמן שאני עושה סריקה, האם הוא סורק לעצמו גם ב-T1 גם ב-T2? כן. ואחר כך אני עושה רנדרינג? לא, זה לא בדיוק ככה. אתה סורק, אתה,
אני לא אכנס לטכנולוגיה, בהפסקה אני אסביר את זה. בסדר, אבל הרעיון הוא שיש סקן אחד שהוא מכוון ל-T1 ויש סקן אחד שמכוון ל-T2. אתה לא יכול ללכת אחורה ולחלץ מאותו דאטאבייס פעם אחת ל-T1 ופעם אחת ל-T2. וזה פחות חשוב לי כרגע, מה שחשוב לי זה העיקרון. העיקרון הוא שאנחנו יוצרים רצף של תמונות, כאילו מניחים אותם אחד על השני, ואז מייצרים את המפה הזאת, והמפה הזאת נותנת לנו מספרים נומריים. מה אני רוצה להראות לכם כאן? יש כאן פרויקט מאוד מאוד מעניין שקוראים לו Face Research, והרעיון בפרויקט הזה שאתם יכולים להכניס, אני יכול להכניס את התמונות של פרצופים של כולכם לתוך התוכנה, ולקבל את הפרצוף הממוצע של המתמחה בקרדיולוגיה. אוקיי? זה פחות או יותר. אז זה מתוך הרצאה שנתתי בכנס הקרדיולוגי הפולני. בצד, יש לנו כאן תמונות של גברים ונשים, אין כאלה גברים ונשים. בצד ימין זה תמונות של מאות גברים ונשים ישראלים שהכניסו אותם אחד על השני ויצרו איזושהי תמונה של גבר ישראלי מייצג, אישה ישראלית מייצגת, ובצד שמאל זה של פולנים מייצג, וזה אין כאלה, זה לא אנשים אמיתיים. אותו דבר אני עושה במפינג, אין ממש כזה דבר, אבל זה מייצג את מה שקורה ברקמה. כולם הבינו את האנלוגיה? אם הבנתם, מספיק טוב. בסופו של דבר אני מקבל תמונות שמהם אני גוזר מספרים, ומתוך המספרים האלה אני יכול לחשב ערכי T1 וערכי T2 וערכי T1 לפני שאני נותן גדוליניום וערכי T1 אחרי שאני נותן גדוליניום, ואם יש לי את שני הנתונים האלה ואני יודע גם המטוקריט של החולה, אני יכול לחשב את ה-ECV, את ה-Extracellular Volume, מה שנמצא, המרכיבים שנמצאים בין תאי הרקמה וכולי, מה שהוא אחד המדדים החשובים ביותר שיש לנו לפיברוזיס. והבדיקה הזאת היא בדיקה פשוט יוצאת מהכלל, מפני שתראו את הדיסקרימינציה שהיא יכולה לעשות לנו בין תחלואות שונות. יש לנו המון בדיקות, לרוב כשאנחנו מסתכלים על מספרים, יש לנו באמת אולי p-value בין בדיקה לבדיקה, אבל overlap גדול מאוד. כן, overlap, ולא תמיד אתה יודע, אולי הבדיקות הן מבדילות באוכלוסיות גדולות, אבל הן לא תמיד מבדילות בין חולים ספציפיים. הבדיקה הזאת נותנת לנו דיסקרימינציה מאוד יפה, ותראו לדוגמה, חולי אמילואידוזיס, כמה שהמספרים שלהם הם גבוהים ביחס לחולים האחרים, והיום זה אחד הכלים היומיומיים אצלנו בשערי צדק, לעשות הבחנה של חולים עם אמילואידוזיס, אפילו בבדיקת MRI מאוד פשוטה, בלי חומר ניגודי, בלי שום דבר. סקן נוסף, טכניקה נוספת שאנחנו עובדים איתה זה טישו טרקינג. טישו טרקינג זו בדיקה שכמו שעושים טישו טרקינג באקו, אנחנו יכולים לעשות את זה ב-MRI, ומתוך הבדיקה הזאת אנחנו יכולים לגזור את הלונגיטודינל סטריין, את הסירקומפרנשל סטריין, את הרדיאל סטריין, מדדים אחרים של טורשן וטוויסט וכולי, כל המדדים שאנחנו יכולים לקבל באקו, אנחנו גם עושים אותם היום ב-MRI. מבחינת מנחים, יש לנו שיטה קבועה שבה אנחנו רוכשים את התמונות. השיטה הזאת היא אחידה, וזה אחד היתרונות הגדולים של MRI על פני אקו, מכיוון שאנחנו יכולים לקבל field of view, FOV, יוצא מהכלל. אקו זה כמו להסתכל תמיד דרך חור מנעול, אתה מסתכל בסקטור אחד. גם בתמונות 3D של האקו, אתם לא רואים את כל הלב, אתם רואים סקטור אחד, טריטוריה אחת. MRI נותן לנו בעצם הסתכלות מלאה. אתם רואים כאן תמונות 4 chamber view, 2 chamber view, 3 chamber view, לא יודע, טוב. ו-short axis מהבייס עד לאפקס. אין לנו blind spot. אין כזה דבר ב-MRI. הכל נמצא שם. בסדר? רק צריך להסתכל. והיום אנחנו יודעים ש-MRI זה הגולד סטנדרט לחישוב של מימדי ותפקוד החדר בזכות היתרון הזה. כשאנחנו משווים אקו ל-MRI, יש הבדלים. מי צודק? לא תלוי. MRI צודק. MRI, אם אנחנו משווים EDV, ESV, function, ejection fraction, כל הדברים האלה, אקו ו-MRI, MRI הוא הגולד סטנדרט, ותדעו שיש הבדלים. יש לא מעט, יש עבודות ישנות על ההבדלים האלה. אנחנו יודעים שככל שדווקא בתמונה הזאת לא רואים את זה כל כך טוב, אבל ככל שהלב הוא נורמלי יותר, יש קרבה בין התוצאות. ככל שהלב הוא דפורמטיבי יותר, יש הבדל בין התוצאות. צריך לדעת שיש הבדלים. המספרים הם לא תמיד אחד לאחד. הדאטה הגלובלי שלנו בהרבה מאוד מחלות מסתמך עד לשנים האחרונות על אקו.
בשנים האחרונות אתם יכולים לראות יותר ויותר ויותר מחקרים שאנחנו עושים את המעבר ל-MRI, ואני מניח שהדור שלכם כבר יעבוד עם מספרים קצת אחרים. אנחנו ב-MRI גם יכולים לרכוש תמונות אקסיאליות שמאוד מאוד חשובות לנו להערכה של החדר הימני, ואנחנו יכולים גם לרכוש מנחים שאין אפשרות לרכוש אותם באקו. ותסתכלו עליי, החדר, זה החדר השמאלי, זה החדר הימני, אתם זוכרים? זה inflow, outflow, החדר הימני חובק את החדר השמאלי. אי אפשר לראות את זה באקו. אתם לא יכולים לראות, אתם יכולים תמיד לראות דופן אחת, כל פעם משהו אחר. אבל את התמונה הזאת של ה-inflow, outflow, אתם רואים את היד שלי כאן חובקת את החדר השמאלי, את ה-inflow, outflow, תסתכלו עליי עוד פעם. inflow, outflow בצורה מלאה, זה רק ב-MRI אפשר לקבל, ב-CT כמובן, אבל המושן כאן הוא מאוד מאוד חשוב. וזה חשוב לנו מאוד שאנחנו מסתכלים על ARVD. תמונות קורונליות, בעיקר לשורש האורטה, כמובן שרק ב-MRI תמונה כזאת. יש לנו גם חתכים אד-הוק. אתם רואים כאן תמונה לדוגמה של נערה צעירה שהיה לה חשד ל-VSD באקו. חשד ל-VSD באקו. כולם רואים את ה-VSD? אוקיי. אז, ואנחנו גם יכולים לחתוך את ה-VSD הזה בתצורה הזאת. אנחנו יכולים לשים פליין עליו, ואתם רואים כאן את שני החורים של ה-VSD, כמו שלדוגמה בתמונה הזאת מנטר. ואנחנו יכולים כמובן לחשב פלור. מי לא רואה את זה? אוקיי. אז אחד הדברים היפים ב-MRI זה שגם סטודנט שנה חמישית יכול לשבת וככה להציץ מעבר לכתף שלי ולהגיד, זה סיביר האורטיק סטנוזיס. לא מקצוע, זה באמת לא מקצוע לאנשים חכמים. צריך להוציא את התמונות היפות וזהו. אין כאן איזשהו אתגר אינטלקטואלי גדול, זה פשוט in your face. טוב, איך אנחנו יכולים להפיק את המיטב מ-MRI? אנחנו צריכים לעשות את זה, להשתמש ב-MRI. במקרים שיש לו evident superiority, כמו לדוגמה אם אתה רוצה לראות מורפולוגיה מסוימת, אם אתה רוצה להדגים תנועתיות שקשה להדגים באקו, function וכולי, RV assessment, ברור שיש יתרון, ואם יש כאן שאלה של תפקוד חדר ימין, ממדי חדר ימין, צריך לעשות MRI. אם אנחנו רוצים עוד evident superiority, זה אם אנחנו רוצים להימנע באיזושהי סיבה מקרינה מייננת, או ממתן של חומר ניגודי על בסיס יוד. והדבר האחרון זה שאנחנו רוצים לעשות tissue characterization, להדגים פיברוזיס, בצקת, הסננה שומנית, למדוד כמויות ברזל, אמילויד, ולעשות T1 mapping ו-T2 mapping, שהיום זה ממש ההייפ החדש במקצוע. את כל היתרונות חסרונות של ה-MRI אנחנו הכנסנו לקווים מנחים שהתפרסמו באוגוסט 2015, ובדקות הקרובות אדבר איתכם על לפי הקבוצות של התחלואות שנמצאות כאן בקווים המנחים, ואני אפרט קצת את המידע הקליני שיש לנו על MRI. אז נתחיל במחלת לב איסקמית. אז קודם כל, ואני אחלק את זה כמעט בכל מחלה לדיאגנוזיס ופרוגנוזיס, שזה בעצם הדברים שמעניינים אותנו. אז מבחינה דיאגנוסטית, יש לנו כלים של לעשות הבחנה של מחלת לב איסקמית, לא של אוטם, של פרפיוז'ן ב-MRI, על ידי בדיקה שקוראים לה פרפיוז'ן MRI, בדיקה מאוד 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 שכיחה בכמה ארצות בעולם. באנגליה עוברים כמעט לחלוטין לפרפיוז'ן MRI ומפסיקים לעשות נוקלר קרדיולוגי, אותו דבר בגרמניה בהרבה מאוד מקומות, וחלק מהמקומות בארצות הברית, זה תלוי, זה קצת יותר בדיקה של החוף המערבי, אבל זה בדיקה פשוטה יחסית, מהירה, שנותנת לנו גם מידע על תפקוד של החדר, גם על הפרפוזיה של המיוקרדיום וגם על ה-delayed enhancement. ובבדיקה הזאת, כמו במיפויים, אנחנו מזריקים אדנוזין או דיפירידמול. כשהכלים הקורונריים מגיעים לווזודילטציה מקסימלית, אנחנו מזריקים את הגדוליניום, עושים סקן, בודקים את הפרפוזיה ומשווים את הזרימות בטריטוריות הקורונריות השונות, ואחר כך אנחנו עושים את זה גם במנוחה ויכולים להשוות את זה. הבדיקה הזאת בארץ לא עושים אותה עדיין, אין לה reimbursement ואף אחד לא הרים את הכפפה והתחיל להתעסק עם זה, אבל היא בדיקה טובה מאוד.
אנחנו גם יכולים להשתמש ב-MRI במחלת לב איסקמית להעריך פרוגנוזה באחד על ידי חישוב של ממדי החדר, זה ברור, ממדים לתפקוד, והדבר השני על ידי צלקת. עוד נקודה חשובה מבחינה פרוגנוסטית זה הנושא של rule out תחלואות אחרות. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים יש לנו תחלואות אחרות שקשורות, שנראות כמו אוטם והם לא אוטם, והדוגמה הקלאסית זה ההייפ החדש שיש סביב העניין הזה של מינוקה, ובגיידליינס החדשים שיצאו בהגדרה של אוטם, בעצם ב-4th Universal Definition of Myocardial Infarction, אתם רואים ש-what's new, אז אחד הדברים החדשים זה השימוש ב-MRI להגדרה של אוטם, או לשלילה של אוטם, כן, או הגדרה של מחלה אחרת, וכל הנושא הזה של מינוקה. זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, מבחינת העניין של מינוקה, יש כמה וכמה עבודות על זה, אבל הרעיון הוא שאם מגיע חולה מינוקה, ברוב המקרים זאת תהיה הסטטיסטיקה, ברוב הסדרות אנחנו רואים את זה, יש שליש סיכוי שאנחנו נעשה לו MRI ונמצא שהוא לקה ב... מיוקרדיטיס, יש כ-20% סיכוי שאנחנו נמצא שהיה לו אוטם, ובשאר המקרים, ב-46% מהמקרים, ה-MRI לא נותן לנו תשובה, אבל הוא מראה לנו שלא היה אוטם סאב-אנדוקרדיאלי, או שלא הייתה מיוקרדיטיס שישירה צלקת. אלה דברים מאוד מאוד חשובים שאנחנו נדע, וזה נושא מאוד חשוב. עכשיו, אני יודע שאתם לא רואים את הרלוונטיות הקלינית, אבל בואו נעשה לזה שנייה פאוזה ונחזיר את זה לחיים האמיתיים. ניקח נגיד איש צעיר בן 40 שהגיע בתמונה והוא קצת מעשן והוא קצת עם סיפור משפחתי וכולי, והוא עכשיו הגיע בתמונה עם כאבים בחזה, איזושהי הרמת אסתיק קלה שחלפה וטרופונים, איך הייתם משחררים אותו מהמיון? או לא מהמיון, איך הייתם משחררים אותו מהמחלקה? אני חושב שרובנו היינו קוראים לזה אוטם, נכון? עד עכשיו. תארו לכם, והאיש הזה יעשה CT ונגיד לא נראה שום דבר, לא נראה תחלואה משמעותית, והוא עושה עכשיו MRI. אם, בואו נתחיל ככה, תארו לכם שאתם משחררים אותו בכותרות של אוטם, מה זה עושה לאיש בן 40 מבחינת התפקוד הכללי שלו, מבחינת התפקוד המיני שלו, מבחינת התרופות שהוא אמור לקחת, מבחינת הביטוח הרפואי שאנחנו יהיה לו, אתם יודעים, אף אחד מכם, אתם לא מתעסקים עם זה היום בגילכם, אבל ביטוח רפואי זה דבר, משלמים על זה, מבחינת שירות המילואים שלו. זה life changing event, ממש, לא... ואם אתם עושים לו MRI ואין לו אוטם, או שהייתה לו מיוקרדיטיס עם צלקת קטנטנה, זה שונה לחלוטין, זה לא אותו, זה לא אותה מחלה. ובכיוון ההפוך, אז יש לזה חשיבות, יש לזה חשיבות לחולים שלכם, כן. גם אני מכירה מקרה כזה, אני לא חושבת שהייתי, קודם כל לא הייתי משחרר אותו בלי הדמיה קורונרית. כן, אמרנו שהיה לו CT והוא היה תקין, או ניר נורמל. אז למה לא משחרר אותו כותרת של מיוקרדיטיס? זו האפשרות גם. אני לא מבין איך אם הדורת מיוקרדיטיס ב-MRI, יש שופונים ו... זאת שאלה טובה. אז תקרא את ההגדרות החדשות. תקרא לזה myocardial damage. ולא תקרא לזה... זה לא אותה מחלה. בוא נעשה לזה סדר. היה לדיון, 10 שנים היה דיון על זה. myocardial damage זה לא אוטם. זה לא אותה מחלה. זה משמעויות אחרות לחלוטין. אני חוזר צעד אחד אחורה, רק לפרפיוז'ן MRI, מאמר מאוד חשוב שקוראים לו סי מרק, שמראה לנו את הכוח של הבדיקה הזאת לזהות מחלה קורונרית. בסדר? אוקיי. Delayed enhancement במחלת לב איסקמית, viability, כולם שמעו את המושג הזה? אוקיי. Viability, יש לנו אפשרות, אנחנו יודעים שאם סגמנט בלב לקה באוטם ועבר נקרוזיס, יש סיכוי טוב שגם אם נעשה רווסקולריזציה מלאה לסגמנט הזה, אם יש שם הרבה מאוד פיברוזיס, אם הצלקת מאוד מאוד גדולה, גם אם נביא אונייה עם דם, לא יקרה שום דבר, נכון? הבאנו דם לרקמה שהיא מתה ולא הרווחנו בזה שום דבר, אוקיי? איך אנחנו יכולים לדעת באמת אם הסגמנט הזה יכול להרוויח מרווסקולריזציה או לא יכול להרוויח מרווסקולריזציה? אז הנה, זאת עבודה של ריימונד קין,
שבעצם בדקה את הטרנס-מיורליטי של ה-Delayed Enhancement. וכאשר הטרנס-מיורליטי, לצורך העניין, ונהיה כאן בית הלל, נמוכה מ-50%, יש לנו סיכוי טוב שאם נשחזר את זרימת הדם, אם נעשה רווסקולריזציה, הסגמנט הזה יתחיל להתכווץ. אם לעומת זאת היא יותר מ-50%, אז הסיכוי הוא נמוך מאוד. וזה בעצם מה שאנחנו עושים בבדיקת וייביליטי ב-MRI. תשאלו אותי, אבל תגידו לי, אבל יש עבודות רבות שהראו שאין חשיבות למידע של וייביליטי, נכון? כמה עבודות כאלה נעשו ב-MRI או ב-PET, שאלה מהבדיקות שהן גולד סטנדרט? אין. האמת שיש עבודה אחת ב-PET שהיא עבודה מדהימה, והעבודה הזאת, הבעיה שלה הייתה זה שבמהלך המחקר החולים עברו מקבוצה לקבוצה על דעת הרופאים שלהם ועל דעת עצמם. אבל כשעשו, הצמידו חולים שנשארו ברנדומיזציה באיפה שהם היו, העבודה הזאת יצאה סיגניפיקנטית. כשהסתכלו על כל הקבוצה עם כל המעברים, לא הצליחו להדגים את הסיגניפיקנטיות של המשמעות של המידע שהפט תרם. אבל אין עבודות שבדקו את הפרוגנוזה ביחס לוייביליטי כפי שהיא נמדדת ב-MRI. והנה דוגמה לסגמנט שיש בו Delayed Enhancement במידה קלה, וסגמנט שיש בו Delayed Enhancement כמעט טרנס-מורלי. אוקיי? לסגמנט הראשון שהראיתי יש סיכוי טוב לעבור, לשחזר את התפקוד שלו, ולסגמנט הזה יש סיכוי רע. אבל היום אתה לא יכול באמצעות MRI, אמרת מכל שצריך לעשות נכון, אני יכול, אני יכול, סבלנות. אני יכול, אני יכול הכל, אתם לא יודעים, אבל אני יכול הכל. אוקיי, יש לנו לא מעט עבודות שבדקו את העניין הזה, ובעצם אנחנו רואים חלק מהעבודות בדקו את המשמעות של כמה הצלקת יש, וחלק מהעבודות בדקו את המשמעות של הרכב הצלקת, ובגדול יש לנו אפשרות לעשות ריסק סרטיפיקציה של חולים עם הדרה מאוחרת. ואחד הדברים המעניינים זה שהכוח של המדד הזה, כלומר אם יש לנו חולים שיש להם ejection fraction שהוא נמוך, אבל אנחנו נרב להם בהם מעט צלקת, אנחנו יודעים שהפרוגנוזה שלהם טובה יותר. אם יש לנו חולים שה-ejection fraction שהם מותקים אבל יש להם הרבה צלקת, הפרוגנוזה שלהם היא גרועה יותר, וזה independent אחד מהשני. וזה אחד הדברים היפים, אתם תראו לא רק במחלת לב איסכמית, שהצלקת, ה-delayed enhancement, הוא מדד שהוא לא תלוי במדדים המורפולוגיים והפונקציונליים שאנחנו מכירים. עוד דבר שאנחנו עושים ב-MRI, אתם רואים את זה כאן שחור לבן, ולחלק מכם זה נראה כמו רורשך, אבל זה לא רורשך, זה ממש תמונות מאוד מאוד אינפורמטיביות. וזה מאמר שיפהפה בסירקוליישן, שאני מת על הטייטל שלו, שזה Shades of Grey, זה לא הטייטל של האדיטוריאל, Shades of Grey, כי זה באמת נכון. אם אתה מסתכל על זה, בודק בכלים קוונטיטטיביים את ההטרוג'נייטי של הצלקת, אתה יכול לראות שככל שהצלקת היא יותר הטרוגנית, הסיכוי להפרעות קצב הוא גדול יותר, וזה גם נורא הגיוני. וזה תורגם אחר כך לסיכוי גם במורטליטי. המאמר הראשון היה רק על הפרעות קצב חדריות, המאמר הבא היה על מורטליטי. אז הכלי הזה הוא כלי שאנחנו משתמשים בו גם במחקרים, אבל לא מעט פעמים אנחנו משתמשים בו גם לקליניקה. והיום, דרך אגב, יש תוכנות שמתעסקות עם הסיפור הזה של ההטרוג'נייטי של הצלקת והטאנלים בתוך הצלקת. יש תוכנה שקוראים לה ADAS, וחלק מהצריבות שעושים של VT ablations זה על ידי מרג'ינג של הדאטה של הצלקת הזאת לתוך התוכנה, והצריבה היא בהתאם לטאנלים שאתה רואה בתוך הצלקת הזאת. ועוד נקודה מאוד מאוד מעניינת, היה המאמר של יורם רודי בניו אינגלנד לפני שנה על צריבה חיצונית, כן? צריבה חיצונית של צלקת ב-VT ablation 5 חולים. איך בעצם ידעו איפה לצרוב? בדיוק עשו את הדבר הזה, עשו MRI ו-CT, עשו מרג'ינג של המודליטיז האלה וצרבו באותם מאיצים שמשתמשים בהם בתחלואה אונקולוגית, השתמשו שם, אבל המפה, הרודמפ לצריבה נעשה על ידי MRI ו-CT. זאת אומרת, יש שימוש מאוד משמעותי, ויש שימוש בשנים הקרובות למידע הזה.
קרדיומיופתיות. נתחיל במיוקרדיטיס. אז MRI כמובן, שוב, אני לא אחזור על זה, אבל הנושא הזה של תפקוד, גודל, מורפולוגיה של החדרים, הוא חוזר על עצמו בכל מה שאני אגיד. זה בעצם הכלי הכי טוב שאנחנו יכולים לקבל על מנת להעריך את החדר השמאלי והימני, והעליות כמובן. MRI גם יכול לזהות בצקת, היפרמיה והדרה מאוחרת, וה-MRI גם מזהה לנו את אותה הדרה מאוחרת שאנחנו כבר יודעים היום שהיא קשורה בפרוגנוזה רעה יותר. מה אומרים הגיידליינס או הקונצנזוס דוקימנט לגבי MRI במיוקרדיטיס? אז appropriateness criteria מדלג אותו כקלאס A. ה-ACC, whatever, expert consensus document אומר, CMR is considered one of the most important diagnostic tools in the workup of patients with myocarditis. ה-ESC position paper, ואני מצטט, אומר, CMR imaging can be useful in making the diagnosis of myocarditis and for monitoring disease progression. It is reasonable to first perform CMR in clinically stable patients prior to endomyocardial biopsy. Medical centers that cannot safely perform CMR should refer patients with clinically suspected myocarditis to tertiary center unit experience in CMR. זה ה-ESC position paper. עד כדי כך רק תדעו שאצלנו יש דיון עכשיו במחלקה, האם לכל חולה עם חשד למיוקרדיטיס צריך לעשות את ה-MRI באשפוז או אחרי האשפוז, אבל זה ברור, זאת אומרת זה כבר נהיה ברור שצריך לעשות לו MRI. השאלה עכשיו רק מה הסטאפ. מה עוד הפוזישן פייפר אומר? CMR imaging can be useful in making a diagnosis of myocarditis and for monitoring... רגע, שנייה אחת. ואז הוא אומר, CMR finding consistent with myocarditis should be based on Lake Louise criteria, ואני אדבר על זה, ו-CMR does not replace endomyocardial biopsy בחולים קשים. זה מאוד חשוב. לפעמים, יוני, ספר לי על איזה חולה שבקושי נשמת, שיש לה חשד ל-MRI, לא, מישהו אחר ושואל אותי, שיש לה חשד למיוקרדיטיס ושואל אותי, האם אפשר לקחת אותה ל-MRI? לא. אנחנו, MRI זה סביבה יחסית לא בטוחה לחולים, ואי אפשר לנטר, אי אפשר לנטר את החולים, אז חולה שהוא מאוד מאוד קשה עם מיוקרדיטיס חריפה, צריך לעבור ביופסיה והערכה הרגילה. הבדיקה הזאת מיועדת לא לחולים, לא לקצה קצה קצה של החולים המאוד קשים. כל השאר יכולים להיכנס לסורק בלי בעיה. אז מה זה ה-Lake Louise criteria? Lake Louise criteria זה קריטריונים שנקבעו להבחנה של MRI בהבחנה של מיוקרדיטיס ב-MRI. אנחנו צריכים לבדוק בצקת, היפרמיה או delayed enhancement, ואם אנחנו מוכיחים שניים מתוך השלושה, אז יש לנו, אז הבדיקה מתאימה להבחנה של מיוקרדיטיס ב-MRI. אז הנה דוגמה לבצקת, אנחנו עושים את זה גם על ידי הערכה קוונטיטטיבית ולא קואליטטיבית, בניגוד למצנתרים שעושים הערכה 70%, 50%, 30%, אז הרעיון ב-Advanced Imaging הוא לעשות Quantitative Assessment ולא Qualitative Assessment, אני תמיד אומר מה-Eyeballing ל-Bullseye, כן, להפסיק לעשות הערכות בעין. אז הנה אתם רואים כאן דוגמה, כולם רואים את הסיגנל הזה, אבל השאלה אם הגבוה, אבל השאלה אם אמיתי או לא, אנחנו מחשבים את ה-T2 ratio שהוא בעצם היחס בין... מה? אז זה לא באחוזים, זה בדיוק העניין. אנחנו מחשבים את זה בין... אני יודע שאצלכם הכל באחוזים, אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו מודדים את הקריאה בשרשלת, משווים אותה לקריאה במיוקרדיום, עושים את זה מאוד פשוט ומחשבים את היחס, ואם הוא גדול מ-1.9, אם הוא גדול מ-1.9, זה אומר שיש אדימה. אוקיי? זה המדד, נורא פשוט. ואפשר היום לעשות זה עם תוכנות, זו התוכנה שאנחנו עובדים איתה, היא עושה את זה באופן אוטומטי, מחשבת לנו את היחס הזה. נכון, עוד מעט יהיה רק תוכנות, מה שפול אומר הוא צודק, עוד מעט יהיו רק תוכנות, ויתרה מזאת, גם חלק מהאימג'ינג אנחנו לא צריכים לראות אותו. אנחנו צריכים לדגום אותו ולקבל איזושהי הערכה מספרית. וזה נכון, אז מה? אם אנחנו נעשה הבחנה טובה יותר, מה זה משנה? זה לא האגו שלנו, לא? זה ההבחנה הנכונה. עכשיו, לגבי ה-Early Gadolinium Enhancement Ratio, אז אנחנו עושים משהו מאוד מאוד דומה, אנחנו דוגמים את המיוקרדיום ושריר השלד לפני הזרקה של גדוליניום, אנחנו דוגמים את המיוקרדיום ושריר השלד מיד אחרי, לא ממש ממש שנייה אחת או שתיים אחרי, אלא איזה 20 או 30 שניות, אנחנו דוגמים את השריר, את כמו שאמרתי, את
מכניסים אותה, המספרים האלה שאנחנו מקבלים לנוסחה, ואם הערך שאנחנו מקבלים, כמו במקרה הזה 4.78, הוא גדול מ-4, זה נחשב אבנורמל. קריטריון שני. גם זה אנחנו יכולים לעשות היום בעזרת התוכנה, אנחנו לא ממש עושים את הנוסחה הזאת, התוכנה עושה לנו את העבודה. והדבר השלישי זה, עוד שנייה, אוקיי, כן. נכון, זה למדד להיפרמיה. אז המדד הראשון היה בצקת, זה המדד להיפרמיה, וזה המדד השלישי, שזה ההדרה מאוחרת, מדד שמעיד לנו על נזק מיוקרדיאלי. איך מוגדרת היפרמיה? ב-MRI מוגדרת אם אתה מקבל ערך של מעל 4. שנייה, שנייה, פול, אנחנו מדבר על זה אחר כך. אנחנו מדברים על קריטריונים דימותיים, אני לא מדבר על כמה, מה הפלואו, אני לא בודק. זה מבטא תגובה דלקתית, זה אחד הפרמטרים מתגובה דלקתית. על מנת לשפר את הסנסיטיביטי והספציפיסיטי של הבדיקה, אני לא הראיתי את כל האבולוציה המחקרית של איך אנחנו עושים, איך, של הסנסיטיביטי והספציפיסיטי של הבדיקה, שנייה, אני רק אשלים, נעשו הרבה מאוד מחקרים, ובסופו של דבר הוחלט שאנחנו צריכים שלושה קריטריונים, להתייחס לשלושה קריטריונים, ואם יש לנו שניים מתוך השלושה, אז זה עושה הבחנה. ואז שבדקו את השיטה הזאת ראו שזה באמת sensitivity וspecificity לא רע של השיטה הזאת, אין 100%, אבל זה. עכשיו בואו נצמד לזה כי אני ממש קצר בזמנים ורוצה להשלים, אני מבטיח לענות על כל השאלות אחר כך. עוד פעם, ההדרה מאוחרת, כאן שתי דוגמאות, יש לנו כאן דוגמה להדרה מאוחרת איסקמית לעומת ההדרה מאוחרת שהיא של מיוקרדיטיס. הדרה איסקמית היא בטריטוריה, סליחה, היא סאב אנדוקרדיאלית, כולם רואים את זה, ועוקבת את הטריטוריה של איזה עורק? LAD, זה ברור, זה straight forward. וכאן יש לנו סוגים שונים של ההדרה במיוקרדיטיס. אתם רואים כאן focal delayed enhancement, ואתם רואים כאן את אותה הדרה בצורת wedge, שראיתם דרך אגב בבצקת קודם, נכון? זה בדיוק באותו מקום. אז אתם רואים את אותה הדרה במקום של הבצקת, ואתם רואים כאן ההדרה מיוקרדיאלית או סאב אפיקרדיאלית קצת יותר גלובלית. יכולים להיות לנו הרבה מאוד פאטרנס וכולי, וצריך פשוט להכיר אותם, מי שמתעסק בזה מזהה את זה די מהר. מבחינת הפרוגנוזה, יש כאן עבודה מדהימה של הקבוצה הזאת של גרון, עבודה גרמנית, רק גרמנים יכולים לקחת 200 חולים ממיוקרדיטיס, לעשות להם left ventricle biopsy, לזהות את הווירוסים של כולם, ולעקוב אחריהם, וגם לעשות להם כמובן MRI, ומה שהאנשים האלה הראו, שהם חילקו את החולים האלה, ואני אומר לכם, לכולם היה מיוקרדיטיס. איך אנחנו יודעים שלכולם היה מיוקרדיטיס? לא, עשו ביופסיה. 200 ומשהו איש, 205 אנשים, עשו לכולם ביופסיה מהחדר השמאלי, לא מהצד הימני, ורק נכנסו לקבוצה כאלה שבביופסיה ובווירולוגיה שעשו להם, היה להם וירוס. כלומר, גולד סטנדרט, אין כאן ספק שהיה להם מיוקרדיטיס, זה ברור לנו. ב-200 ומשהו איש האלה חילקו אותם לכאלה שב-MRI היה להם ההדרה מאוחרת, וכאלה שב-MRI לא היה להם ההדרה מאוחרת. אני אקדים את השאלה, האחוז הממוצע של ההדרה המאוחרת מתוך המיוקרדיום, כמה הוא היה פול? 5%. אוקיי, 5%, זה מה שהיה, לא הרבה. ותראו את זה, את הקפלן מהר האלה. אדום, בלי ההדרה המאוחרת, כחול עם ההדרה המאוחרת. אין ספק שההדרה המאוחרת משפיעה על הסורווייבל של החולים האלה ועל האיבנטים. אבל... שנייה, סבלנות, תן לי לבנות את זה. אבל... כאן במקרה הספציפי הזה דיכוטומי, יש ההדרה, אין ההדרה. אבל אתם תגידו לי מה קרה לך, זה ברור, אבל מה קורה כשמכניסים להם את ה-Ejection Fraction ואת ה-EDV? אז הנה, זה מה שקורה. ה-Hazard Ratio, כשהכניסו את זה למודל, עדיין זה נשאר Independent Predictor, וזה ה-Hazard Ratio לכל אחד מהמודלים האלה. כלומר, Independent Predictor, וזה אומר... דברים מאוד מאוד חשובים, וזה לדוגמה אומר שאם יש מישהו עם EF תקין או נירלי תקין ועדיין יש לו ההדרה מאוחרת, הוא לא מקבל קלירנס. כמה אין להם ההדרה מאוחרת? יש אחוז מסוים, אני לא זוכר את המספר, אבל יש שם אחוז ניכר. מהר מאוד רואים, זה ימים ספורים אחרי. שעה או שעתיים אחרי אני מניח שלא, אבל אם החולים בדרך כלל כשהם מגיעים אלינו הם כבר מתחילים להתבשל. לא, הדרה מאוחרת, אני אדבר גם על זה. שנייה, בצורה מסודרת.
אוקיי, וכאן יש דוגמאות, אנשים עם ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלהם רעה, ריגרדלס למורפולוגיה ולתפקוד שלהם, וכאלה שאין להם ההדרה מאוחרת. טוב, אז זה רק מאמר אחד. לא, אז יש כמה מאמר חדשים, מ-2017, זה לא, הגרני הוא מ-2017, לא מ-2015. ומה שבעצם המאמרים האלה הראו, וזה מתייחס לשאלה של פול, כמה? הם הראו, the more the merrier. ככל שיש יותר ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה גרועה יותר. לא טוב, זה לא טוב ההדרה מאוחרת, וככל שיש יותר גרועה יותר. ודבר שני, המאמרים האלה הראו, זה המיקום. אנטרוספטל פחות טוב מפוסטרולטרל. אוקיי? מדדים חשובים. למה זה חשוב? כי תצאו, תלכו לדוגמה למקרה של הנער בן ה-17. כולם איתי, תרימו רגע ראש. שם מדברים על החיים, לא על הבחינה. הנער בן ה-17, שמגיע עם תמונה של מיוקרדיטיס לפני חצי שנה או שנה. והתפקוד שלו עכשיו הוא תקין. ואתם צריכים לשאול את עצמכם האם אתם מאשרים אותו ליחידה קרבית או לא ליחידה קרבית. אם יש לו הדרה מאוחרת, לא, אם אין לו הדרה מאוחרת, זה קלירנס. אתה באמת יכול להיות שקט, שיש להניח שלא יקרה לו שום דבר. אם יש לו הדרה מאוחרת, שילך ל-8200. אין, זה מאוד מאוד... אין שום אז זה מתחיל להשתנות, וב-IDSS, בכנס האלקטרופיזיולוגי, בשנים האחרונות יש יום שלם שמוקדש לאטליץ, ואנחנו ביום הזה, ואני אומר לך שמי שמתעסק עם זה מתחיל להפנות יותר ויותר. אני רק אספר לכם דוגמאות אחרות. סנג'י שרמה, שהוא הרופא של רוב הקבוצות הגדולות בפרימייר ליג, כל שחקן שם זה עשרות מיליונים של פאונדים, והוא הרופא של קבוצות הרגבי של הליגה האנגלית. כל איש צעיר כזה, שחקן כזה, שיש לו אפר רספירטורי, הוא משביט אותו מיד ומחזיר אותו אחרי MRI בלבד. כי האנשים האלה עם מיוקרדיטיס נוטים למות. ואנחנו, וזה קל מאוד להחזיר מבחינת הצד המדיקו-לגלי של זה אחרי שנתת קלירנס. למודליטי שאתה יודע שהוא מזה. אז זהו, אני משום מה השקופית הזאת התפססה לי בגרסה הזאת, אני אתמול הוספתי את זה, לא יודע למה זה לא עלה. יש עבודה של הקבוצה של ז'נט שולצמנגר ב-European Heart Journal ב-2009, שבדקה את העניין הזה, לקחו 31 אנשים שהיה להם מיוקרדיטיס, עשו להם שתי בדיקות. כשנכנסו למחקר ושנה אחרי, לכמה מהם חלפה ההדרה המאוחרת? אחד. כשזה שם, זה שם. עכשיו, אני עושה לא מעט, ללא מעט, בייחוד אנשים צעירים, תן לי שנייה לספר, אני עושה המון בדיקות לאנשים צעירים, בדיקות חוזרות. לכולם אני אומר, זה לא יעבור, אבל כולם מתעקשים והרופאים שלהם מתעקשים, זה ייקח כמה שנים, אתם כבר תלמדו להגיד לחולים שלכם אין טעם, אבל בינתיים אני, בהריסון כתוב I'm compelled. אז האקו והאי-אף לא בהכרח גרועים. לא חזק מאוד. לא חזק מאוד, וזה מה שהעבודות האלה מראות, שההדרה המאוחרת היא independent predictor. ל-EF ול-EDV. פול, אני תן לי להתקדם לדברים הבאים, כי שם אתה תקבל את התשובות גם כן על זה. עוד פעם, אתה תראה, הנושא של ההדרה המאוחרת הוא independent predictor. כשתראו את התמונה הכללית, יהיה לכם קל יותר... טוב. לא, אני צריך גם את האטליצה, גם לדבר עליו. DCM. אותו דבר, מורפולוגיה, תפקוד, סגרנו את זה. זה ברור שה-MRI הוא טוב יותר בעניין הזה. אבל בשנים האחרונות, once again, הנושא של ההדרה מאוחרת. מה המשמעות של ההדרה מאוחרת ב-DCM? אז זאת תמונה מעבודה פשוט יפהפייה של גולטי בג'אמה ב-2013. ועוד פעם, אתם זוכרים מה אמרתי, MRI זה סוג של היסטופתולוגיה? אז תראו. שני חולים עם DCM, לשניהם ממדי החדר היו זהים, פרקטיקלי, אתם רואים קצת הבדלים, שוב, אחרי באוטופסיות זה לא אותו דבר כמו בחיים האמיתיים. לאחד
המיוקרד שחור ויפה לאחד ההדרה מאוחרת מיד מיוקרדיאלית. כולם מזהים כאן? כולם מזהים? באיסטופתולוגיה, במקרו, כולם מזהים את הפס הזה? כאן בסדר, כאן ההדרה מאוחרת, וזה המיקרוסקופיה של זה. אתם רואים את האחד לאחד של הכלי הזה? אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה, אבל מה המשמעות של זה? אז יש איזה משמעות גדולה. בהתחלה כמובן זה נבדק לאיבנטים של הפרעות קצב חדריות, ואחר כך זה נבדק גם לאיבנטים קליניים ולתמותה, all cause, קרדיו-וסקולר, תמותה מהפרעות קצב וכו', וזה independent predictor, once again, regardless לגודל של החדרים. אני לא אכנס כאן לשכם את המצגת, אתם יכולים לעבור על העבודות האלה. זה נבדק בכמה מאמרים, ואז את הכמה מאמרים האלה הכניסו, זה לא באמת האנליזה, אבל זה מה שקוראים pooled risk שעשו מסדרה של מאמרים. ועוד פעם, אתם רואים, יש ההדרה מאוחרת, לא טוב. אין ההדרה מאוחרת, יותר טוב. לא 100% טוב, אבל בטח יותר טוב. פול, לשאלתך, עוד עבודה שלקחה חולים עם ירידה קלה, או סליחה, mild to moderate. האמת שזה הם היו סביב 40 ומשהו, 45-50, אני כבר לא זוכר את המספר המדויק. שוב, בחולים האלה, מי שהיה לו ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלו לא טובה, יש לו יותר איבנטס. מי שאין לו ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלו טובה יותר. בסדר? זה ב... במיוקרדיטיס כן, בטח. יכול להיות נורמל LV function עם ההדרה מאוחרת, והפרוגנוזות... תשמעו, יש לנו מקרה שדויין בפורום ספורט של... אני מצטער שאני גולש, אבל יש כאן שאלות מהקהל. יש לנו מקרה שדויין בפורום ספורט של האיגוד הקרדיולוגי, בחור צעיר, אני לא אתן יותר מדי פרטים, אבל חבר בנבחרת האולימפית, שעשה, אני לא אוסיף מעבר לזה, אבל עשה מיוקרדיטיס, והיה לו תפקוד אחרי שהוא החלים, שבועות אחרי היה לו תפקוד וממדי חדר תקינים לחלוטין, עם טונה ההדרה מאוחרת, עם משהו כמו 30% מהמיוקרדיום. 30%, אני אולי חבל שלא הבאתי את התמונות האלה, והיה לנו דיון שלם, כולל זה שזה הגיע ל-IDSS, לפורומים האלה שסנג'י שרמה ואחרים משתתפים בהם, ובסופו של דבר הייתה החלטה לא לאשר אותו. רק אני אגיד לכם, למרות שזה היה ויכוח גדול מאוד, כי כולם אמרו מה התפקוד שלו תקין, הממדים שלו תקינים, אז קראו לו שני דברים. אחד, היה לו אירוע של סינקופה, שאנחנו לא כך הבנו, פרסינקופה, שאף אחד לא ממש יודע, והדבר השני זה, היה לו רילאפס של המחלה. אז עם אירוע באוט נוסף, ממש קלאסי, עם עלייה בחום, ועוד פעם ירידה בתפקוד וכו'. אז יש משהו במדד הזה, הוא לא סתמי, והוא אינדיפנדנט, כי התפקוד שלו היה תקין לחלוטין. אבל אנחנו משחררים חולים, ואנחנו אומרים להם בין 3 חודשים לחצי שנה של... מנוחה, את צודקת. שלא מתעזר. אנחנו... ולחיים אני צריכה לתת להם. אנחנו, אני חושב שאנחנו עדיין לא יודעים הכל, אבל... את צודקת, את צודקת. אנחנו עדיין לא יודעים, ואנחנו באבולוציה של להבין את המידע הזה, אבל אני מביא לכם את, בינתיים, זה ברור שאני לא אשאל אתכם על משהו לא גיידליינס, וזה רק איזושהי אינטרפרטציה של מה שאנחנו מבינים מהנתונים. אבל בפירוש מדובר כאן על, אני חוזר מיוקרדיטיס, למרות שאנחנו ב-DCM, אבל בפירוש מדובר כאן על אבולוציה של הבנת התחלואה הזאת. T1 mapping. אז אותה T1 mapping שהראיתי לכם, זה גם כלי חשוב שאנחנו משתמשים בו עכשיו ב-DCM, ושוב פעם אנחנו רואים שערכי ה-T1 מנבאים לנו תחלואה, כי זה בעצם סוג מתוחכם יותר של ההדרה מאוחרת. תסתכלו על T1 mapping ועל ECV, כי על סוג מתוחכם יותר של ההדרה מאוחרת. Hypertrophic cardiomyopathy. נכון, זה פיברוזיס, אבל בעוד שההדרה מאוחרת בודקת הבדלים בין טריטוריות שונות של פיברוזיס, אתה צריך ממש צ'אנק, ה-ECV יכול לבדוק לך את התמונה הדיפוזית של הפיברוזיס. זה קצת שונה. זאת אומרת, יכולה להיות לך פיברוזיס דיפוזית בלי צ'אנקים, ואז לא תראה את זה בהדרה מאוחרת, ועדיין יש פיברוזיס דיפוזית. Hypertrophic cardiomyopathy, עוד פעם, היכולת הטובה שלנו להראות מורפולוגיה,
היתרון הגדול של MRI על פני אקו זה בבליינד ספוט של אקו בהוקם אפיקל. אתם רואים כאן? לא הייתם יכולים להגיד מהאקו הזה שיש כאן אפיקל אנוריזם. ה-MRI מראה את זה בצורה יפהפייה. זה קורה לנו על בסיס קבוע. אנחנו יכולים לגלות קרישי דם, אנחנו יודעים שאפיקל, הצורה האפיקלית היא צורה עם פרוגנוזה פחות טובה. אנחנו יכולים לגלות את אותה הדרה מאוחרת שהיא מאפיינת תהליכים פיברוטיים ברקמה הזאת. ואחד הדברים שאנחנו למדים בשנים האחרונות זה שכמות ההדרה המאוחרת היא מגעת פרוגנוסטי לאירועים בהיפרטרופי קרדיומיופתי, וכמה בחישובים הקלאסיים של מדד ה-threshold להשתלה של ICD בחולים עם הוקם, אנחנו מדברים על איבנט של 6%, נכון? מעל 5% החולים האלה יקבלו ICD לפי הסקור הקלאסי. אבל תראו שאינדיפנדנט לסקור הקלאסי, LGE, Late Gadolinium Enhancement של מעל 15%, נותן לנו 6.3 event rate ב-5 שנים. כלומר, independent זה מדד להשתלה של זה. זה לא נכנס עדיין לגיידליינס, אבל בחולים שהם borderline ושיש התלבטות, אנחנו עושים את זה, ואם זה חיובי, זה מכוון את האלקטרופיזיולוג לכיוון אחד, ואם זה שלילי, אז זה לכיוון אחר. מתוך המיוקרדיום, שים את זה בעזרת תוכנה, יש שיטה, זה צריך לעבוד, אני לא יכול להיכנס לכל פרט כי זה עניין טכני מאוד, אבל אתה צריך לעבוד עם תוכנה, אתה צריך לעבוד בקריטריונים מסוימים, כי אני יכול לעשות לך 100% מהמיוקרדיום ואני יכול לעשות לך 0% מהמיוקרדיום. מה פתאום? זה לא אייבולינג, אייבולינג זה פול, אני לא עושה אייבולינג. כן, אבל אייבולינג זה אוקיי, טוב, כן. נכון, אבל אני לא נכנס לזה, אני באמת, אני רוצה לתת את הדברים הגדולים, ובדברים הגדולים תזכרו 15%, 15% זה המספר שהראו, מעליו אנחנו עוברים את האיבנט רייט של 6%, וזה לכאורה, לכאורה, אני אומר 3 פעמים לכאורה, יכול להיות קריטריון. רק עוד מילה אחת, יש ויכוח בספרות על העניין הזה, האירופאים פחות מאמינים לזה, האמריקאים יותר, מטה אנליזות וכולי, מראות שכנראה הסיפור הזה זה עובד. וגם כאן אנחנו, גם כאן ה-ECV מתחיל להיכנס כמדד חדש ל-Risk Certification. אחד הדברים המעניינים שאנחנו יכולים לעשות בחולים עם הוקם, כדי להבדיל אותם עם נורמל או לדוגמה אתלטים, אנחנו יכולים לבדוק את הכיוון של הסטריין, ואנחנו יודעים שזה עבודה יפהפייה של שמי קרסו מפוריה, שהראה שבעצם בחולים עם הוקם, כיוון הסטריין, בחולים עם, באנשים בריאים, הכיוון של הסיבוב, אתם זוכרים את ה, אני אחזור שנייה, בייסיק, התנועה של הביומכניקה של התכווצות הלב היא מורכבת מתנועה רדיאלית לתוך מרכז הלב, קיצור לונגיטודינלי ותנועת סחיטה. תנועת הסחיטה היא כזאת שהכיוון של הבייס הוא קלוקווייז והאפקס קאונטר קלוקווייז, או להפך, אבל בקיצור הכיוון הוא הפוך. מה קורה עם המיד? אז באנשים בנורמל פופוליישן המיד מתכווץ עם הכיוון של האפקס, בחולים עם הוקם המיד מתכווץ עם הכיוון של הבייס, וככה אנחנו יכולים לעשות הבדל נוסף. זה חשוב מאוד, יש לנו הרבה מאוד, אני מקבל לא מעט אנשים צעירים בחשד לאטליטס הארט versus הוקם, וזה אחד המדדים שמבדילים ביניהם. אמילואידוזיס מחלה סופר שכיחה ומאוד חשובה, ועכשיו ברת טיפול או לא ברת טיפול? ברת טיפול, איך קוראים לתרופה? תפמידיש, תפמידיס. אוקיי, מה? בת טיפול, כן, בת טיפול. היא מחלה בת טיפול, ניתן לטפל בה גם באמילואידוזיס מסוג AL וגם באמילואידוזיס מסוג TTR. המחלה הזאת, כמה היא שכיחה? אז אני רק אתן כזה מאמר שפורסם ב-2014 או 2015 ב-European Heart Journal. לקחו חולים עם מעל גיל 65, כולם עם הפפף,
ועשו לכולם מיפוי שמכוון ל-ATTR, ל-TTR amyloidosis. 15% מהם, 15% מהחולים מעל גיל 65 עם HFF הם חיוביים ל-TTR. זה סופר שכיח, אוקיי? אפשר לעשות ההבחנה גם גם ב-MRI, אפשר להבדיל בין הסוגים השונים. כאן אנחנו, ב-MRI אנחנו כמובן מסתכלים על המורפולוגיה של החדר. תשימו לב לזה שיש אנשים עם אמילואידוזיס שיכול להיות להם חדר שמורפולוגית נראה תקין, ואפילו ההתכווצות שלו יכולה להיות ניר נורמל, יכולה להיות תמונה של DCM, ויכולות להיות התמונות הקלאסיות של עיבוד הדפנות, פעם אחת הסימטרי ופעם אחת האסימטרי. אחד הדברים החשובים שצריך לזכור ב-MRI זה, לא ב-MRI, באמילואידוזיס, זה הנושא של האפיקל ספיירינג. המחלה הזאת היא, החוד הלב הוא מעורב בשלב האחרון, והתמונה הקלאסית שאנחנו צריכים לחפש גם ב-MRI בסטריין וגם באקו זה הבולזאי, אוקיי? או ה-cherry on top. אין תמונה שמראה שהחוד מתכווץ טוב מבחינת הלונגיטודינל הסטריין של החוד הוא טוב, בעוד ששאר הטריטוריות הם לא. Delayed enhancement באמילואידוזיס, יש לנו הרבה מאוד תבניות שיכולות להיות. הקלאסית זה הסאב-אנדוקרדיאל המפורסמת, או הדיפוזית הזאת הלבנה, אבל זה יכול להיות בגדול all over the place. ורק רציתי להראות לכם עוד פעם את ההשוואה עם ההיסטופתולוגיה, שטריטוריות של אמילואידוזיס ב-MRI נצבעות בצביעה לאמילואידוזיס בצורה יפה, וטריטוריות נקיות ב-MRI נראות כמעט נקי לחלוטין. תראו את האחד לאחד שהבדיקה הזאת יכולת. מה זה ספציפית ב-T1 mapping? כמעט 100%. כן. בדיקה מאוד מאוד טובה. זה גם ל-AL וגם ל-TTR. יש היום הגישה, דרך אגב, אני לא יודע אם מישהו ידבר איתכם על זה, אבל הגישה, כדאי לקרוא את זה. הגישה היא אומרת שאם אתה חושד ב-TTR, מה שזה רוב האוכלוסייה שלנו, תתחילו במיפוי טקנציום PEEP או טקנציום DPD, ובמקרים שהם בורדר, במקרים שהם חיוביים עשית ההבחנה, במקרים שהם שליליים לחלוטין, זה ברור שזה לא AL וזה לא TTR, ואם יש לך בורדרליין תשלח ל-MRI. אבל אם אין לכם טקנציום PEEP במוסד שאתם עובדים בו ויש לכם MRI, תשלחו ל-MRI. בגדול זה שני כלים מאוד מאוד טובים. הגישה היום נוטה, דרך אגב, לעבור יותר לצורך הבחנה לטקנציום PEEP. כן, אני אדלג על זה, אבל עוד פעם, T1 mapping, כלי נפלא לעשות את ההבחנה הזאת. סרקואידוזיס, אנחנו, אין לנו הרבה מאוד ספרות, אבל עוד פעם, העקומות מדברות בעת עצמם. כשיש האדרה מאוחרת, הפרוגנוזה לא טובה, כשיש אין האדרה מאוחרת, הפרוגנוזה מצוינת. זו סכמה מאוד מאוד חשובה, אנחנו עובדים בשערי צדק עם הסכמה הזאת לא מעט. חולים עם סרקואידוזיס ושאלה כן לא להשתיל להם ICD, זה סכמה של הערה. מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו צריכים להעריך את החולים האלה. בחולים שבהם יש להם EF נמוך, אז בכלל אין שאלה, צריכים לקבל ICD. אם זה EF מתחת ל-35, חולים שה-EF שלהם הוא גבוה, אז אנחנו לא צריכים. אבל אם יש EF בין 36% ל-49%, אנחנו יכולים לשלוח אותם ל-MRI. אם ה-MRI הזה הוא חיובי, אז אפשר לתת להם, המלצה היא כן כנראה לתת להם ICD, ואם ה-MRI שלהם הוא שלילי, לא לתת להם. זו סכמה שצריך להכיר אותה. ומה שחשוב לזכור זה ה-35 עד 49. זה בעצם הקאט-אוף שלנו, לשלוח ל-MRI. מעל זה לא צריך, מתחת לזה גם לא צריך. ARVC, מחלה שכיחה, לא, זה מחלה עם הפניות שכיחות ונדירה בהבחנה שלה. עם הקריטריונים ל-ARVC היום ב-revised criteria, בכלל ב-MRI לא מתייחסים ל-tissue characterization שלה, אלא רק לגודל של החדר ולתפקוד שלו. של החדר הימני, כשהקריטריון הבסיסי שחייבים לעמוד בו לפני שבכלל אנחנו עושים הבחנה של ARVC זה דיסקינזיה או אקינזיה של הדופן החופשית, לא באזור של ה-moderator band.
אם הקריטריון הזה מתקיים, אפשר להוסיף עוד מייג'ור או מיינור קריטריה שמתקשרים לגודל של החדר הימני ולתפקוד שלו. אבל אם הוא לא מתקיים, מראש פסלת את האפשרות שמדובר ב-RVC, גם אם החדר מוגדל וגם ה-IF שלו נמוך. זה לא יעמוד בזה אם אין לנו דיסקינזיה או אקינזיה של הדופן, ואנחנו, מכיוון שאנחנו רואים את הדופן כל כך יפה, אנחנו יכולים לעשות את זה. תקצוב או קרדיומיופתי, אנחנו, יש לנו כלים חדשים היום לעשות הבחנה ב-MRI. התמונה היא לא תמונת מיוקרדיטיס, זה משהו שאתם צריכים לזכור. התמונה היא יותר של בצקת דיפוזית ושל אקסטרה סלולר ווליום גבוה. זה מתוך עבודה בג'אמה, עבודה ישנה יחסית, מ-2011. לא, גם לא. גם לא, אתה רואה את כל הצבעים האלה. אז גם אייבולינג לא עושה את ההבחנה. אחרון, לפני שאנחנו עוברים לאטליצארד, זה הנושא של Valve Assessment. MRI היא בדיקה טובה להערכה של AR ו-PR. למה? זה היה צריך להיות AS ו-PS, אבל לא משנה. ובדיקה מצוינת, וכאן אני אכנס להערכה של Mitral Regurgitation. וזה משהו שאני חושב שרובכם לא חשופים אליו, אבל זה שני מאמרים, אחד שיצא בג'ק, מאמר של סט יורצקי, ומאמר שני שיצא בסירקוליישן, עוד מעט יהיה לכם את הרפרנסים, שמראים את הכוח של MRI בהערכה של Mitral Regurgitation. ומה שבעצם אנחנו עושים, אנחנו עושים שני דברים. אחד, אנחנו בודקים את הפלואו, אנחנו בודקים את הפלואו על האורטיק ולב, ואנחנו בודקים את ה-total forward volume, ודבר שני אנחנו בודקים את ה-stroke volume מתוך החישוב של ה-ejection fraction, החישוב הרגיל שאנחנו עושים. אם אין MR, אם אין mitral regurgitation, האחד צריך להיות שווה לשני, נכון? נכון או לא? אם כל מה שיוצא מהחדר הולך קדימה, אז ה-stroke volume שווה ל-forward flow, אבל אם יש MR, אז יש לנו דלטה, והדלטה זה ה-regurgitant volume. פשוט, קל, אלגנטי, יפהפה. אז כשאנחנו בודקים את זה, א', אנחנו רואים שיש דיסקורדנס בין הערכה של האקוקרדיוגרפיסטים של הסיברטי של ה-MR והממצאים של הרגורגיטן ווליום ב-MRI, וזה לא מפתיע אותנו, נכון? נוכח ה-mild to severe. וזה מאוד חשוב העניין הזה. אני תמיד אומר, אני מחכה 10 דקות, אתם יודעים. אחרי 10 דקות שהם מתווכחים מה חומרת ה-MR, אני מרים את היד ואומר, אולי נשלח ל-MRI. 10 דקות זה בסדר, זה זמן סביר בישיבה לבזבז. אבל אחרי זה לא צריך יותר. יש כלי היום שהוא מדויק. והדבר השני, מעבר לזה שאנחנו למדנו שיש דיסקורדנס, וזה לא אותו דבר, שה-MRI מנבא בצורה טובה יותר את ההצלחות הניתוחיות. כלומר, הוא עושה סלקציה טובה יותר של חולים שצריכים להגיע לניתוח. וזה המאמר הראשון של סט יורצקי, וזה המאמר השני שיצא ב-2018, שמראה פחות או יותר אותו דבר. עוד פעם, נוסיף עוד נדבכים, אבל בעיקרון, אני גם נתת לכם את הסיכום של מה חדש, צריך לזכור שאם יש התלבטות לגבי חומרת MR, אפשר לשלוח ל-MRI קצר, פשוט וענייני, ולעשות את ההבחנה בחישוב הרגורגיטן ווליום, ועל סמך זה לשקול אם להפנות או לא להפנות את החולה. רגע, משפט אחד אחרון, רק מילה אחת. ה-guidelines של ה-Society of Echocardiography להערכה, American Society of Echocardiography להערכה של מחלות ולבולריות, הקודם, לא הנוכחי, היה רק של ה-American Society of Echocardiography. הגיידליינס העדכני שיצא ב-2018 הוא כבר גיידליינס משותף עם ה-Society of Cardio-SCMR, Society of Cardiovascular Magnetic Resonance. כלומר, לכולם ברור היום, לאיגודים גם ברור, שצריכים לשלב את שני המודליטיז האלה, בהערכה לא של כל החולים, של חלק מהחולים עם מחלות ולבולריות, בטח ש-MR. כן. זה מאוד פשוט, אתה לא היית בחלק הראשון, או שנמנמת. אנחנו עושים פייס קונטרסט על האורטה. זה אתה עכשיו פה. נכון, אתה רואה? כן, אתה עושה אותם חישובים כמו שאתה עושה באקו. אפילו יותר מדויקים, אני לא נכנס לזה. אבל נגיד, באורטיק סטנוזיס אנחנו יודעים שהחישובים הם הרי מושפעים מה-LVOT.
אז יש עבודות, שוב, זה עבודות, זה דברים שאולי בעתיד אשרף ידבר עליהם, אבל היום אנחנו, יש מקומות שעושים חישוב משולב של ה-LVOT מה-CT או מ-MRI והזרימה מה-ECO. יש כאן הרבה מאוד פואנטות, אבל אני אומר לכם שוב, אתם עוברים לקרדיולוגיה חוצת דיסציפלינות. החולים שלכם יקבלו אינפורמציה מהרבה מאוד מודליטיז, ואתם תצטרכו לאבד אותה ולהבין את החולה על סמך האינפורמציה מהרבה מאוד מודליטיז. עוד משפט אחרון, החברות הגדולות עובדות כבר היום על יצירת מודל של הלב. יכול להיות שבסוף הקריירה שלכם אתם לא תראו את ה-MRI בנפרד או את ה-CT בנפרד או משהו כזה, בישיבה יעלו מודל של הלב של החולה עם כל הפרמטרים והוא יהיה מודל משולב, זה כבר קיים. זה כבר קיים, אני יושב בכמה מקומות שאנחנו עושים פרוטוטיפים של הדברים האלה, ובעצם מה שאתם תראו זה המודל המשולב של הלב על סמך כל האינפורמציה שהתקבלה. נכון, גם. או מה, או יותר מעניין, מה יהיה, יהיה סימולציה של מה יהיו התוצאות של אם תשים את הקליפ פה או שם, מה, איפה אתה תקבל אפקט טוב יותר של הירידה בהמה. שאלה קצרה שאני חושב שאולי לא עבור גם את מה פייס קונטרה, זאת שיטה שבה פייס קונטרה זה סוג של סיקוונס, רצף. זאת שיטה שבה אנחנו עושים מניפולציה של הסורק ה-MRI ואנחנו יכולים לבטל את כל הרקמות שאנחנו לא רוצים לראות ואנחנו רק רואים את רקמת הדם הזזה. ומתוך זה אנחנו יכולים לחשב את זרימת הדם. לא כאילו, ממש. כמו דופלר של אקו לצורך העניין. לא, אני לא עושה טאגינג, אני עושה דופלר, סוג של דופלר. זה לא עושה דופלר, אבל אם זה נוח להבין את זה. ככה. כן. זה מסובך, פיזיקה של MRI זה מסובך. טוב, נעבור לאטליט הארט.